חבר'ה, איך היה לכם? הכל טוב? אוקיי, שחה. חג שמח לכולם. שנה טובה. Avoue, je vous enverrai un jour ce film. Ça bouge. Vous pouvez parler, on peut entendre. ואני מקווה מאוד שבפעם הבאה שנצלם זה בטוניס. כן. אנחנו ניסע כולנו לטוניס. ושמחתי להכיר אתכם. גם אני. שיהיה לכם בריאות ונחת. שמואל, אנחנו נעשה תיאור מאורגן בעזרת השם. בין שיר. אני אלך לראות איפה ההורים שלי נולדו. אני, תסלחו לי, אני צריך הרגעה מניצה בשביל ללכת לטוניס. כי עדיין זה קונפליקט. שום דבר, אין קונפליקט.